לא הצלחנו, ניסינו, אבל רק רציתי להגיד משהו, אנחנו הפסדנו, זה ברור, כולם עצובים, אבל הגול שקיבלנו האחרון, אני חושב שהיה קצת, היה חסר קצת פייר פליי. השחקן שלנו היה ברצפה, והוא לא רצה לתת, להוציא את הכדור החוצה. אפשר להפסיד, אין בעיה, אנחנו מוכנים להפסיד, אנחנו שחקנים ספורטיבי, אבל יש דרך. ואני חושב שהדרך הזאת, אתה יודע, היה קצת לא נעים, ואין מה לעשות, זה הכדורגל, לומדים, אבל זה לא פייר פליי. זה מה שאני חושב ומה שכולנו ראינו, מה שראינו במגרש, וזהו. שמע, היינו פעם אחת ולקחנו אליפות, ואולי עושה לנו טוב לבנות את הקבוצה, להבין את הדרך של המאמן, להבין איך המחשבה שלו יהיה לנו יותר זמן. אולי עשה לנו טוב כדי להגיע ולעשות עונה טובה, ואולי לא להגיע לגמר לגבי עוד הפעם ולקחת. אני תמיד מגיש שאני רואה שהיריבה, אחד שנופל, אחד שצריך עזרה, לא יודע, אפילו אם הוא עושה בכוונה. אני כמו שחקן, אני חייב לעשות את השלי, את הפייר פליי, להוציא את הכדור החוצה. לתת את ההגדרה, אבל אנחנו לא משחקים כמו שצריך בשביל לנצח משחק הזה. וחבל, חבל במיוחד בשביל כל האוהדים שבאים כל פעם מחדש ותומכים ורצים אחרינו. ואנחנו מאכזבים אותם. ואני יכול להבטיח לכל אותם אוהדים שמחכים עוד הרבה ימים יפים במכבי חיפה וכולל גביעים. תשמע, באמת, באמת שהדבר האחרון שעניין אותי זה הגביע בשבילי, כי אני קודם כל זכיתי בגביע ואני יודע מה זה. זה היה חשוב לי באמת, בשביל, דבר ראשון בשביל הקהל הנהדר שלנו. שהתאכזב מאיתנו גם השנה וגם במשחקי הגביע האחרונים. גם בשביל אלישע לוי שרצינו לסיים עם תואר שהיה חסר לו ואחרי 4 שנים נהדרות. זהו, מבחינתי באמת הגביע הזה, זאת אומרת, זה עצמו זה דבר שולי, הכאב בשביל כל הקהל, זה הדבר המאכזב בעצם. אני חושב שהיום היה לנו בדלק גדול מאוד מאוד, אני חושב שהשחקנים באו ואספו כוחות ונתנו את כל מה שיש, מי שהוא היה חולה ומי שפצוע, באנו בדחיפה של הקהל. אני חושב שצר לי, באמת צר לי מאוד על הקהל של מכבי חיפה, שהוא בא היום ודחף אותנו בכל הכוח וחווה שוב הפסד, אבל זה ספורט. אני בטוח שמכבי חיפה זה מועדון חזק, וכמו שידענו להביא אליפויות, מחר מחרתיים המועדון הזה גם יביא גביע, ו זה ספורט וזה כואב, אבל ככה צריך להסתכל על הדברים. שמע, קודם כל אני יכול להצטער שזה מה שקרה. אני חושב ש אם אני ראיתי היום את הקבוצה שלנו, זאת אומרת, אני בטוח שאם היה מקרה היה הפוך. היה מקרה כזה, עידן ורד הוציא כדור. גם ורד וגם קטן, אז השחקנים שלנו בדרך כלל מוציאים. אבל באמת, אני לא רוצה עכשיו לבוא ולהתבכיין, זה לא אני אומר לך, אם זה היה בצד השני הפוך, מכבי חיפה, כי מכבי חיפה היא קבוצה אחרת. אז הם, השחקנים היו מוצאים את הכדור. לשאלה שלך, אני חושב שבאמת הייתה לנו שנה קשה. וידענו גם בשנה הזו להגיע לגמר גביע, וידענו לבוא ובגלל שמכבי חיפה היא קבוצה חזקה, לעבור הרבה מאוד משברים במשך השנה הזו, אבל ברור שזה לא קבוצה שעמדה בציפיות של מכבי חיפה ולא בסטנדרטים, וזה פעם ראשונה אחרי 4 שנים שהקבוצה לא מגיעה לאירופה, וזה חבל, אבל זה קורה בכדורגל, זה ספורט, וצריך לדעת לבוא, להפיק לקחים ולהרכיב קבוצה שתתמודד על האליפות כמו בכל שנה, כמו שמצפים ממנו. ואצלנו נוטים באמת לזכור רק את הדברים הלא טובים, אז אני מתעקש הפוך ממך, לזכור את הדברים הטובים, שזה אומר 2 אליפויות ועוד פעמיים הגענו לבתים, ו3 פעמים להגיע דיירי קבע בגמר גביע, לא שזה המטרה שלנו, אבל עשינו הרבה דברים טובים.